מופיע. אתם יודעים שאסי יודע לעשות קיקויים, נכון? אבל הכי טוב, הכי טוב, הכי טוב. איזה זמר אתם רוצים שחכה? לא, תעשה לי את יהודה פוליקי. יהודה פוליקי? עשיתי לך את זה מאוד בצחוק. תעשה בלי צחוק. אני לא הפעילו אותי. אני לא הפעילו אותי, למה יודעים, אני אלך הביתה. אל תגיד לי מה אני קובע. רגע, קח את זה, שים את זה עליך. הוא יסכים, אני יסכים. ציין, שים. בואי, לא בשבילי, בשבילי. אבל אמרתי לך, לא את... הנה אחרי זה פה. רק אתה מתבייש פה. איזה, אתה יודע מה? אתה לא בסדר. בסדר, אחר כך תגיד לי שאתה בסדר, עכשיו אני בסדר. בסדר? אין בעיה, חכה אני עושה למה, אני גם אעשה לך את זה. אני לא... זה נפיץ.
לא ניגנתי בגינו, אני לא מאמין בניון, נהייתי כזה מידה, אני לא שיר גם סופון לי, לא הייתי בטוחה מעולם.